שוב שלום. אז כן, גם אני הלכתי כמו רבים לראות את הנוקמים מלחמת האינסוף. למעשה הייתי בהקרנה מיוחדת של קומיקאזה ביום חמישי האחרון, והיה ממש ממש מגניב קודם כל להיות מוקף באנשים שמאוד מאוד מצפים ומתרגשים לסרט, לא פחות מני, חלקם אפילו אולי יותר. אין ספק שחלקם השקיעו יותר, ומה אני יכול להגיד על הסרט עצמו? אני לא רוצה להגיד יותר מדי, מעבר לספוילרים, בכלל כל פיסת מידע מיותרת, פשוט לכו לראות את הסרט. לפני שראיתי אותו אני חייב להודות שהיו לי קצת חששות, כי מדובר במשימה לא פשוטה לשלב כל כך הרבה דמויות ולהעביר סיפור כזה מורכב וכזה גדול ואפי בצורה טובה, ואני חושב שהיוצרים של הסרט עשו את זה בצורה ממש ממש טובה. אני מאוד נהניתי. אחד הדברים המדהימים בסרט זה באמת לראות עד כמה היקום הזה גדל, כשכל פעם מגיעים לעוד פינה שלו ונתקלים בעוד דמויות, זו חוויה לא רגילה. וכמובן שמי שעשה לי ולרבים את הסרט זה ג'וש ברולין בתור תאנוס, שלא רק היה כתוב ממש טוב, לדעתי המשחק שלו היה מצוין, ואפילו אני קצת מתחרט על כך שציירתי אותו לפני שראיתי את הסרט, כי עכשיו שראיתי אותו חי ונושם ועושה את הדברים שאמור לעשות, אני חושב שהייתי ניגש לזה אחרת. אני יודע שהייתי ניגש לזה אחרת, אבל לא נורא. הזדמנות הבאה כמובן, וזהו, אני נהניתי, ואני לא רוצה להגיד שום דבר מעבר לזה, אז אני לא אגיד שום דבר מעבר לזה. נעבור הלאה. נגמר לנו שבוע בעיקר הכנות ליום קומיקס חינם. מי שלא מכיר, יום קומיקס חינם מתרחש בשבת הראשונה של מאי ברחבי העולם, בחנויות קומיקס. יש חובות מיוחדות שהוצאות הקומיקס מכינות לכבוד היום הזה, והן מחולקות חינם, באמת, חינם בחנויות. גם אצלנו זה קורה, רק שאצלנו החנויות סגורות בשבת, אז זה מתקיים יום אחד לפני, ביום שישי הקרוב, הרביעי למאי. שווה להגיע לחנויות הקומיקס, גם לקבל חובות חינם, גם יש להם מבצעים מטורפים ביום הזה, וגם אמנים מקומיים מגיעים לחנויות, מציירים עבור המבקרים. זה יום מיוחד, זה כמו יום חג לחובבי קומיקס, וכמובן שגם אני אקח מזה חלק. אני כבר כמה שנים עושה את זה, והשנה אני אגיע לחיפה, לסניף החדש של קומיקאזה בשדרות מוריה 3. אני אהיה שם בין 9 ל-4, ואני אצייר מה שתרצו. כל מה שצריך זה פשוט לחכות לסבלנות לתורכם, להגיד לאיזה דמות אתם רוצים, ואני אעשה את המקסימום, לצייר אותה בין 5 ל-10 דקות. הדבר הנוסף שאני אנסה לעשות השנה, זה לשדר גם חלק מזה בלייב, שזה משהו שעוד לא ניסיתי ואין הזדמנות טובה יותר. אז ייתכן שבמהלך היום מתישהו גם יהיה שידור לייב של מה שאני עושה שם, כן, זה יעבוד. אבל זה לא נגמר בזה, זה לא נגמר בזה, כי למרות שחנויות סגורות בשבת, מוזיאון הקומיקס פתוח בשבת ומקיים מדי שנה יום מאוד מיוחד, מה שנקרא יום הקומיקס הבינלאומי, יום שבו מגיעים מגוון אמנים עם המוצרים שלהם, עם סדנאות קצרות בנושאים שונים במהלך היום, והכניסה היא שקל אחד בלבד, רק שקל אחד להשתתף באירוע הזה. ואם לא יצא לכם להיות במוזיאון הקומיקס, זה היום לעשות את זה. גם שם אני אהיה, אני אעביר סדנה על ציור דמויות בתנועה, אז כל מי שרוצה קצת טיפים הולך לצייר דמויות דינמיות יותר, רצות, קופצות, עפות, נלחמות, מה שלא יהיה, מה שנספיק, אז זה המקום. כמובן שעד כמה שסקיצה זה דבר נחמד, וכמה שסדנה זה דבר נחמד, נחמד עוד יותר להגיע עם משהו חדש לאירועים האלו. במקרה שלי זה מיני פרינטים חדשים, דיברתי על זה כבר שבוע שעבר, והשבוע בעצם עשיתי מרתון של לסיים כמה שיותר, אם זה לצבוע, כאלו שכבר התחלתי בעבר, ואם זה לצייר את השלוש דמויות מהנוקמים שהזכרנו, איירון מן, קפטן אמריקה והאלמנה השחורה, אז כן, עשיתי את זה, איכשהו.
זהו, זה הזמן לחתוך, כי עדיין לא סיימתי להתכונן ליום שישי ולשבת. אז אני אחזור לעבודה, אתם תחזרו למה שאתם עושים, ואנחנו נתראה בסוף שבוע הזה.